הרצון. אתה יכול להשתמש ברצון פעם אחת בלבד. פעם אחת זו היא הרצון לחופש. אני רוצה חופש, אני רוצה להיות חופשי. השתמש ברצונך רק למטרה זו, אז כל רצון יוגשם. אחרת אין כל תועלת להשתמש ברצון שלך לרדוף אחרי דבר זה או אחר. הוא שואל אותו, מדוע אין אנשים רוצים בהארה? הוא עונה לו, בגלל שהדעת מעסיקה אותם בהנאות החושים, והם פוחדים לוותר על תענוג החושים. אתה יכול למנות באצבעותיך את מספר האנשים שבאמת רוצים להיות חופשיים. כולם פוחדים. אפסיד את העולם, ההתקשרויות שלי, היחסים שלי, יקיריי, זהו מושג טיפשי. להפך, כאשר אתה מואר, אתה מתחיל לקיים יחסים טובים באמת. אפילו עם חיות, אפילו עם הצומח, אתה תאהב את כל אחד. ראשית הערה, ואז תהיה אדם טוב. הוא שואל אותו, מה דוחף אותנו לרצות חופש? הוא עונה לו, הרבה מזל. הר של מעשי חסד שנצטברו. אז תרצה להיות חופשי. אם תחמיץ בחיים אלו, הם יזקפו לזכותך לחיים הבאים עד שיהיה הר של מעשי חסד. הוא שואל, מה אתה אומר למישהו שאין לו את התשוקה לחופש? איך יכולים הם לצבור מעשי חסד? אז הוא עונה לו, אנשים אלה אינם באים אליי. אם אתה מחפש יהלומים, האם תלך אל הירקן? הוא שאל אותו, מה אתה אומר למישהו שאין לו תשוקה לחופש? איך יכולים הם לצבור מעשי חסד? אז הוא עונה לו, אנשים אלה אינם באים אליי. אם אתה מחפש יהלומים, האם תלך אל הירקן? מי שאין לו רצון לחופש, מה פתאום שהוא יבוא אליו? הוא רוצה משהו אחר, הוא יעשו בקריירה, במה שהוא רוצה. יכול להיות גם וגם? באיזה שלב לא. אבל יבוא אליו, בלכה יש גם רצון. הם לא יחזיק, הם לא יישארו לאור עצמם. עד שקצת יתחילו להיות בשקט. כל עוד יהיה שעשוע לתודעה, והיא תחשוב שהיא יכולה להשיג משהו, אז היא תבוא. ברגע שפתאום יהיה שקט, אז התודעה מתחילה להיות בתגובה. היא מבוהלת מהשקט. שמעתי ביטוי שנקרא אגו רוחני. אגו רוחני, זאת אומרת, זה מזכיר לי את זה, שכל עוד יש בתודעה משהו שהיא מקבלת, אני חושבת שהיא משתמשת בכלים של הרצון לחופש, יכול להידבק לרצון שהוא לא תשוקה לחופש. זה רצון להשיג משהו. כן. גם בעולם הרוח, כן. ברור, זה אותו דבר. כן. אותו דבר. מה אותו דבר? הרצון להשיג. מה זה משנה? עכשיו, לאיזה מושג אתה נצמד, ומה זה שאתה רוצה להשיג. הוא שואל, האם אין חסדים קשורים לזמן ולכן לדעת? הוא אומר לו, כן. כשתחצל מעבר, אז אדבר אליך בשפה שונה. לא חסדים או לא חסדים או אלים או תרגול. הוא שואל, אז האם החסד קשור להיותה של הנפש ראויה? אז הוא עונה לו, כל הדברים הללו הם רק במסכת הבורות. באמת אין כל חסדים. לא אי חסדים, לא כבלים, לא הערה ולא חיפוש אחר הערה. זוהי האמת המוחלטת. אם תסכים לכך, אז אדבר על עניין זה. אתה בא לשם חופש, האמת היא שאין הבדל בין שיעבוד לחופש. אם אתה רוצה להיות חופשי,
זה מנקודת המבט של השעבוד. כאשר אתה מוכן לדחות גם את העבדות וגם את החירות, זה החופש שעליו אני מדבר. אין כל חסד, לא תרגול, לא אלים, לא עבודה לחופש. מדיטציה אמיתית לחופש היא תאורה, ללא רבב. אף מחשבה לחופש אינה רשאית להיכנס. ומדיטציה זו מסתיימת תוך שניות. כל עוד קיים מושג החופש, אתה כבול. אל תאחז בשום מושג, אפילו לא כשאתה במדיטציה. כשאני רואה מישהו הוגה במדיטציה בצורה זו, אני מאיר אותו. בעצם, יש, אם נסתכל, שני שלבים. אחד זה עבודה עם המחשבות, וכשהמחשבה נעלמת, בעצם כשתשומת הלב על תחושת האני או תחושת השקט המוחלט שלא משתנה, זה בעצם חקירה לתוך עצמך. רק זה לא מנטלי. על זה הוא הצביע ונגיע. שזה בעצם, זה מדיטציה. אז הוא שואל אותו, האם אתה אומר שמדיטציה לחופש היא עצמה שיעבוד? הוא עונה לו, כן. כשאתה בורח אל הרעיון של להגות במדיטציה עבור החופש, היכן אתה עומד? בכבלים או לא? האם לא קיים בדעתך הרעיון שאתה רוצה להיות חופשי ממשהו? אז אתה יושב בכבלים. אתה הוגה במדיטציה על השיעבוד, לא על החופש. חופש זה שאתה מחפש הוא ההפך של השיעבוד. לחופש אמיתי אין כל הפך. זה תחילת המדיטציה שלך בישיבה על החופש עצמו, לחזק בחופש בידך, ואז לשם מה אתה הוגה. זה בעצם הוא משתמש, מקד את תשומת הלב, על השקט, על הדממה שלא משתנה. גם אתמול קראנו, ואפשר להקריא את זה עוד פעם, זה נחמד מאוד. שווה להפנים את זה, ש-self-realization או התעוררות לעצמך מי זה היה הספר הראשון? זה של פאפאג'י. When self-realization happens, כשהתעוררות לעצמך קורית, mind is no longer there. However, you do not get self-realization by getting rid of the mind. אתה לא מתעורר לעצמך על ידי שאתה נפטר מהתודעה. It happens when you understand and know, זה קורה כשאתה מבין ויודע, that the mind never existed, שהתודעה לעולם לא הייתה קיימת. It is the recognition of what is real and true. זה ההכרה או הידיעה של מה שאמיתי, פה זה real and true, אמיתי. And the abandonment, בנטישה of the mistaken ideas about the reality of the mind. בעצם לנטוש את הרעיון השגוי שהתודעה היא אמיתית, שהמחשבה היא בעצם אמיתית. אז לא צריך לעשות שום דבר, רק פשוט להיות שקט. לזהו, מה לא משתנה בתוככם? אם מחשבה מופיעה, אפשר לשאול מי חושב,
התשובה תהיה אני, ואז לשאול ללא מחשבה מי אני, וישארו שקטים. או, צורה יותר פשוטה, דמיון מופיע, לא דמיון, מי אני. לאחר השאלה, שערו שקטים. תחושו את השקט, כי זה חווייתי. כן? לא צריך לדמיין את זה.